שלום, כאן רועי מקבוצת ברק, ואני רוצה לדבר איתכם היום על גיוס לעולם הביוטק. אז בעולם הביוטק יש לנו את הפארמה ואת המכשור הרפואי, ששניהם נכללים תחת הקטגוריה של הביוטק. בפארמה יש חברות של תרופות, תוספי מזון וכולי. מכשור רפואי, חברות כמו שמייצרות ציוד טכנולוגי, ציוד קצה למרפאות, רופאים, ניתוחים ועוד. מה חשוב להבין שמגייסים לעולם הזה? יש המון משרות, תקנים, רגולציות, הבטחת איכות, בקרה, משרות בעולמות המעבדה, אם זה עוזרי מעבדה, עוזרי מחקר, וצריך לשים לב ולהכיר את ההיבטים השונים גם של המשרות וגם של הארגון המגייס. יש חברות ייעוץ שמגייסות לכל מיני תקנים במיקור חוץ אצל לקוחות, ויש גם ארגונים שמגייסים למשרות פנים ארגוניות אצלהם בכל מיני תקנים. אנחנו גייסנו למאות משרות בעולמות של ביוטק, רפואה, ולכן אנחנו מכירים את העולמות האלה מצוין ויכולים לספק לכם מענה ברמה האישית. אנחנו שולחים מועמדים מסודר עם סיכומי רעיונות, בהתאמה אישית למה שאתם צריכים ולצרכים של הארגון שלכם. אם אתם רוצים לגייס איתנו לעולמות הפארמה או המכשור הרפואי, אתם מוזמנים להקליק למטה, להשאיר לנו פרטים, ואנחנו נשמח לחזור אליכם.